שלום למאזינים, אתם איתנו בשואלי משפט, התוכנית שבה אנחנו יוצאים למסע אל מאחורי הקלעים של עולם המשפט. המקום שבו חוק, ניהול וחיים אמיתיים נפגשים, ואיתי היום באולפן אורחת שמכירה היטב את עולם הבנייה והתשתיות, אבל דווקא מהמקומות שבהם הדברים מתחילים להסתבך. כי על הנייר הכל נראה פשוט, יש יזם, יש קבלן, יש חוזה, יש לוחות זמנים, יוצאים לדרך, אבל אז מגיע השטח. הפרויקט מתעכב, העלויות מטפסות, כל צד מאשים את האחר, ולפעמים גם מגיעים אירועים שאף אחד לא יכול לצפות. אז מי אחרי שהפרויקט נתקע, מה קורה שהיזם והקבלן כבר לא רואים עין בעין, אבל הבנייה חייבת להימשך, ואיך מנהלים את הסכסוך בלי להפוך את אתר הבנייה לזירת קרב משפטית, על כל אלה ועוד נדבר היום עם עורכת הדין אורית טובים. שלום, שלום. אבל קודם ולפני הכל, כמו שאני אומר בכל תוכנית, אין לראות בדברים שנאמרים בתוכנית ייעוץ משפטי או עסקי, ובכל מקרה מומלץ לפנות לאיש המקצוע המתאים. ואני אספר לכם מה שאני יודע על אורית, ואחר כך היא תשלים אותי, אבל אני אספר לכם את כל הדברים היותר מעניינים, לא את כל המקצועי, בלה בלה בלה, זה שלה. אורית גרה בראש העין, אליה היא עברה לא מזמן מגבעתיים. היא מאוד אוהבת מוזיקה, ובכלל האמור גיטרה, קלידים, טופים. היא עוד תנגן בברים בלילה, תקשיבו לי. היא מאוד אוהבת הרכבות, החל מלגו שמרכיבים באמצעות מלקחיים קטנים, וכלה בבניית ארונות וענייני הנדימן כאלה ואחרים. אגב, גם אני מאוד אוהב, רק שאני לא טוב בזה. זאת האמת. אוהבת מאוד שפות, הייתה במודיעין, ערבית ברמה שחווה על הזמן, וגם מתכוונת לעשות מתישהו רישיון לאופנוע. אז עד כאן ההצגה שלי, והכדור עובר אלייך. תספרי טיפה למאזינים מי את ומה את. וואו, עם הצגה כזאת, אני לא יודעת אם אני יכולה להתעלות עליך. אז אורית, אני עורכת דין 18 שנה. אני, כמו שאמרת, אני מאוד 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 אוהבת שפות, אוהבת ללמוד. אז כל מה שקשור ללמידה של איך הכלי בבית עובד, כדי שיהיה אפשר לתקן אותו ולהוציא את החלקים ולהרכיב אותם מחדש, זה ממש משהו שאני מאוד מאוד מתחברת אליו. ובאופן כללי אני באמת בן אדם מאוד מאוד סקרן, ומאוד מאוד נכנס לדברים לעומק ביסודיות כזאת, נורא פתאום מסורה לפרויקטים. אוקיי, אז לפני שנתחיל בשאלות המקצועיות, אולי בכמה מילים על אורית שמאחורי התואר עורכת דין, גם מה שהצגתי, גם מה שאת הצגת. כי תראי, עולם הבנייה והתשתיות זה עולם מאוד מקצועי. יש שם מהנדסים, קבלנים, מפקחים, לוחות זמנים, חשבונות, חוזים מורכבים. מה משך אותך כעורכת דין דווקא לעולם הזה? אני חושבת שזה מתחבר למה שאמרתי קודם, אבל האמת היא שלא בחרתי בזה. אני לפני 15 שנה קיבלתי תיק שעוסק בבנייה, עוסק בפרויקטים, ופתאום לראשונה בעצם נפגשתי עם כל העולם הזה. פתאום הייתי צריכה לקרוא תוכניות, הייתי צריכה לקרוא מפרטים, כתבי כמויות, להבין את לוח הזמנים של הפרויקט, להבין מי אחראי על מה בפרויקט, איך העבודה של מישהו אחד משפיעה של האחר. באמת, זה פתאום עולם שנכנסתי אליו, פשוט התאהבתי בו. ואז באמת זה היה התיק הראשון, ומאז אהבה נמשכת 18 שנה. 15. כן. טוב. אז תגידי לי, מה הדבר שגורם לך הכי הרבה שמחה בעבודה? מה שהכי מעורר בשמחה ואדרנלין ככה טוב, זה שכשמגיע אליי תיק, לקוח מגיע עם תיק שאומר, אין סיכוי, אני בבעיה, יש פה בעיה. ואז רגע, חכה. ואז פתאום קוראים מסמכים, נוברים בתוך כל התיעודים, יומני העבודה, מסתכלים על החוות דעת, ופתאום זה מכה בך, הטענה שהולכת לנצח את התיק. ואז פתאום אתה משנה את כל התיק 180 מעלות. אני חייבת לספר לך דוגמה. קדימה. אוקיי, היה לי איזשהו תיק שהגיע אליי לקוח, קבלן חשמל. הוא קיבל תביעה על 10 מיליון שקלים מקבלן גמר. קבלן גמר זה הקבלן שעושה את כל הגבס, את כל ההרכבות, החיפויים, כל מה שרואים חיצוני, אוקיי? בעיקר, לא רק, אבל בעיקר. ואז הקבלן גמר אומר, תשמע, אתה בגלל שאתה התעכבת בפרויקט, בשנה, לא סיפקת מזגנים לפרויקט, עיכבת לי את הפרויקט בשנה. זה גרם לי לכל מיני הוצאות, התמשכויות, מה שנקרא אצלנו התארכות ביצוע, אוקיי?
ואז אמרתי, אורית, שנה עיכבתי את הפרויקט, אמיתי. שנה לא נתתי את המזגנים לפרויקט. היה לי עיכוב, לא תלוי בי. הספק הייתה הבעיה, אבל שנה. ואמרתי לו, בוא נחכה ונראה. כתב התביעה הגיע עם חוות דעת מאוד יפה, של מומחה בעל שם בתחום, אוקיי? מי שמכיר את התחום, זה אחד המובילים. משהו היה חסר לי שם. אמרתי, רגע, מה זאת אומרת עיכוב? מה היה באותו זמן בפרויקט? מה עוד לא הושלם בפרויקט? ואז אני שמתי לב שהוא בעצם התעלם ממשהו שקרוי בעגה ההנדסית נתיב קריטי, אצלנו בשפה המשפטית, קשר סיבתי. למה אני מתכוונת? למשל, תיקח חדר שאתה משפץ, מההתחלה. אתה צריך לעשות הכל בחדר מחדש, ואז המזגן לא הגיע. אבל אתה בינתיים יכול להתקדם אתה בינתיים יכול להתקדם עם הריצוף. ממילא יש לי דברים לא גמורים. גם אם המזגן היה, הייתי עדיין בעיכוב. לא רק בעיכוב, אתה גם בינתיים במקביל, עד שהמזגן הגיע, תשים את הריצוף, תשים דלתות, תשים משקופים. אולי זה לא יתעכב, אולי בסוף היית אמור לעשות את זה תוך חודש, זה יסתיים תוך חודש, בינתיים. אז בעצם אנחנו בודקים את כל הנושא הזה של הנתיב הקריטי, איך אירועים משפיעים על סיום הפרויקט, ועיכובים מקבילים שבולעים לתוכם בעצם, עיכובים אחרים, ואז פתאום ראיתי שהוא לא עשה ניתוח כמו שצריך. ואז פנינו למומחה שתמך את זה. ואז למעשה גילינו שלא רק שהלקוח שלי בכלל לא גרם לעיכוב, למעשה מי שגרם לעיכוב באופן אירוני זה התובעת. הקבלן גמרים הוא זה שגרם לעיכוב. בסופו של דבר כמובן ניצחנו את התיק, לא חויבנו בשום דבר, אבל המסקנה בסופו של דבר, שלפעמים כשאתה נובר לתוך המסמכים, וגם כשזה נראה לך אבוד, אתה מוצא את הטענה המנצחת, והיא לפעמים לא משפטית, היא לפעמים נלמדת מתוך הדברים ההנדסיים והטכניים באתר. יפה מאוד. כן. אז עכשיו, מנחשת בטח את השאלה הבאה. דיברנו על הכי כיף, שמחה וזה וזה. מה גורם הכי הרבה תסכול? תסכול. מה שהכי מתסכל אותי זה שא', לא כל בעיה בפרויקט חייבת להיות עכשיו תביעה של 10 מיליון שקלים. לפעמים אפשר לתפוס את זה כשזה יותר קטן, כשרק מתחיל הסכסוך, כשמנהל הפרויקט מזהה שיש פה איזה ניסיון לגלגל אחריות, או שיש איזשהו עיכוב, הוא מרגיש שיש איזשהם עיכובים מאוד משמעותיים, ואז מנסים לנהל את זה בהתעלם, נטפל בזה אחר כך בסוף. ואז כשמטפלים בזה בסוף, הבעיה הופכת להרבה יותר חמורה, ולפעמים לקבל ייעוץ במהלך, זה משהו שממש דרמטית, לא רק יכול להקטין את הסכסוך, גם אחר כך כשאתה בא אליי, אני יכולה ממש להיעזר בזה במסגרת ההליך המשפטי, והעמדה שלך תהיה יותר טובה, וזה מוביל אותי למשהו השני שמתסכל אותי, חוסר תיעוד. העיכובים למשל, בוא ניקח את הנושא שדיברת עליהם קודם. יש כל מיני מסמכים אחרים שאפשר ללמוד עליהם, אבל גם חשוב לתעד, כי בסוף, כשיש לי תיעוד כמו שצריך, וכשמישהו שולח לך, אתה מעכב אותי, ואז אתה מגיב בזמן אמת עם אסמכתאות, או מה שלא צריך, אבל אתה נותן לזה מענה בזמן אמת, וזה משהו שהוא גם מאוד חשוב בפרויקט. התיעוד הוא מאוד רלוונטי, מאוד רלוונטי. טוב, זה נורא מעניין מה שאת אומרת. החלק הראשון דווקא, זאת אומרת שאם היו פונים קודם, או אם היו מטפלים קודם, כי זה תשובה שאני מקבל פחות או יותר מכל מי שישב במקום שלך. אז כן, שימו לב, מאזינים, כמו כל בעיה אחרת בחיים, גם כאן בעולם הבנייה, אם חיכית, זה כנראה החמיר. את יודעת מה? כמו רטיבות, נכון? זה בטח המאזינים מכירים. חד משמעית. לא טיפלת ברטיבות, היא לא הולכת להיעלם משום מקום, היא רק תחמיר. אז אם זה בזר אנפין, ככה זה גם ברמת המקרו ובסכסוכים המשפטיים. אז עוד רגע ניכנס לאתר הבנייה וננסה להבין מה קורה שהתוכניות משתבשות, לוחות הזמנים מתחילים לזוז, והיזם הקבלן כבר לא ביחד ולא חברים. אבל לפני שהעניינים מתחילים להסתבך, אנחנו נצא לאתנחתה מוזיקלית. שירים שנשמיע היום בתוכנית, 3 הראשונים כמובן, נבחרו על ידי האורחת, השיר האחרון זה כרגיל שלי. השיר הראשון שנשמיע, ארץ טרופית יפה, בביצועו של מתי כספי, זכרו לברכה, אחד היוצרים הגדולים שהיו בישראל. אורית, אולי במשפט אחד, למה דווקא השיר הזה? כמו שאמרת, אחד היוצרים הכי גדולים שהיו בישראל, שאני רוצה לתת לו במה, כי מגיע לו הזיכרון הזה, וגם השיר הזה הכי מדגים, איך הוא תמיד שילב נושאים כבדים, עם כלילות
במנגינה בצורה מאוד כל כך יפה. אז ברוח טרופית זו. טוב, אז שוקי, ברוח טרופית זו, פנק אותנו. ואנחנו בתוכנית שואלי משפט, ואיתי היום באולפן עורכת הדין אורית טובים, ואנחנו מדברים על בין היזם לקבלן, שהחוזה פוגש את השטח. מה קורה שהתוכניות על הנייר פוגשות המציאות באתר, מי אחרי שהפרויקט מתעכב, ואיך מנהלים מחלוקת בין יזם לקבלן בלי שהפרויקט כולו ייעצר. אז נתחיל אולי בשאלה, מה זה בעצם סכסוך קבלני? תסבירי את זה למאזינים שאולי לא הכי מעורים ולא... מה יש לך להגיד על זה? תראה, מוצר בנייה זה משהו מאוד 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 ייחודי, פרויקט בנייה באופן ספציפי. בעצם יש לנו פרויקט גם קטן וגם גדול, מורכב מעשרות גורמים. תחשוב כמה גורמים צריכים כדי להקים משהו. יש לך את היזם, נכון? אני רוצה להקים משהו. הוא צריך לקחת אדריכלים, הוא צריך לקחת יועצים, הוא צריך לקחת מתכננים כדי שיכינו תוכניות. ואז אחר כך גם צריך לקחת קבלן. הקבלן בדרך כלל הוא לא מתמחה בהכל, אז הוא לוקח קבלני משנה. הקבלני משנה עובדים עם ספקים, וגם הקבלן עובד עם ספקים. יש לנו גם מפקחים. יש לנו כל כך הרבה מורכבויות, ועם כל אחד יש מערכת יחסים חוזית אחרת. לא לכולם יש מערכת יחסים חוזית אחד עם השני גם. ומה שהכי מעניין בפרויקט בנייה, זה שכמה תלויים כל האנשים האלה שאין ביניהם קשר חוזי אחד בשני. תחשוב למשל, שאם יש לך מתכנן, שתכנן איזשהו תוכנית, מסתבר שהיא לקויה, פגום. זה משפיע על הקבלן. אם למשל, כמו בדוגמה הקודמת, שהקבלן חשמל עיכב את הגעת המיזוג אוויר, הוא משפיע על קבלן הגמרים. ובסוף, אני חושבת שיש אינטרס גם לקבלנים בעניין הזה, שיש לך גם את הלקוח בסוף, שאתה רוצה למכור לו, שאתה רוצה לשרת אותו. יש לך בסוף מישהו שקנה את הדירה. והוא צריך לקבל אותה בזמן, והוא צריך לקבל אותה באיכות טובה. אז יש לנו גם המון מתחים כספיים. כמה אני משקיע בפרויקט הזה, בלי לתת דירה באיכות יותר מדי גבוהה שאני לא יכול לשלם אותה, וגם לממן את כל הטעויות שיש במהלך הדרך. אז אני חושבת שכל המתחים האלה שיש בפרויקט, אוקיי, וגם הקושי לפעמים, הקושי האמיתי, לקבוע בזמן אמת, מי אחראי? מי אחראי? אם יש לי איזה משהו, לא יודעת מה, ההוא טוען שהוא לא התקן את הנקודות חשמל בזמן, והוא טוען לא, כי לא הכנת לי את ההכנות לנקודות חשמל. איכשהו שמשהו מצליח, זה לא קשה לקבוע מי הצליח. תמיד אומרים שהכישלון הוא יתום. אז גם בפרויקט בנייה, הכישלונות הם רבי ילדים למעשה. כן, כל אחד זה לא אני, זה פופציץ. בול. ויש לך כל כך הרבה גורמים להאשים גם. זה הכי קל. בדיוק. בדיוק. אני בסדר גמור, תמיד שכולת חייבת. לגמרי. זה הוא שלא ברך, כבוד הרב. נכון, שאלה. נכון, כאילו זה ככה. כן. טוב, אז את הרי מומחית לליטיגציה בתחום הבנייה והתשתיות. ומה מבדיל את הליטיגציה בתחום הזה מליטיגציה מסחרית רגילה? תראה, אני שנייה אחזור לדוגמה הקודמת, אוקיי? אני אנסה להמחיש לכם את זה בדוגמאות, כי הדוגמה הקודמת של העיכובים זה הראה לך ולמאזינים משהו מאוד בסיסי, שלהבדיל מתיק רגיל שבו כדי ללמוד את הטענות שלך, אתה קורא את כתב התביעה, כתב ההגנה, אתה קורא את החוזה. פה אתה צריך ממש לבור וללמוד ולדעת את המפרטים, את כתבי הכמויות וחוות הדעת. תחשוב שבעצם יש פה איזשהו מומחה שסיפק חוות דעת. אם העורך דין לא יכול לקרוא את חוות הדעת בעצמו ולבקר אותה, אני חושבת שיש בזה בעיה. כי הנה, פה במקרה הזה הוגשה חוות דעת שלא התייחסה למשהו מאוד מאוד משמעותי. בכוונה, אני חושב. אבל זה היה מתגלה בכל מקרה. כן, אבל מה שתיארת הכוונה. זאת אומרת, ברור שמומחה כזה בעל שם, לא היה זונח כזה רכיב מרכזי בחוות הדעת, בלי כוונת מכוון. זה נשמע לי שמישהו ניסה לעשות פה קצת משהו בשיטת מצליח אולי. תראה, אני חייבת לומר לך, שאם זה מכוון, זה רע, ואם זה לא מכוון, זה גם רע, כי בסופו של דבר, בסכסוכים, ובטח אתה יודע את זה, בסכסוכים שהם מקצועיים, הרי בית משפט הוא לא מהנדס. אז מה הוא עושה בסוף? ממנה מומחה. מצוין. עכשיו, המומחה לא ישים לב. לכן, גם כשאתה, דרך אגב, גם כשאתה כותב כתב הגנה, ואתה רוצה לטעון טענה שהיא הפוכה מהמציאות, יש לך שופט שיראה שהיא לא נכונה בסוף. אז אותו דבר בהנדסה, אתה יכול לכתוב טענה, שהיא תראה יפה בכתב התביעה,
בסוף יש מומחה מטעם בית משפט, לא השופט יאמר אז אתה לא יכול להתעלם ממשהו כל כך רציני. אז אני חושבת שגם התפקיד של עורך הדין שעוסק בתחום הזה, זה לראות גם את הדברים הטכניים וההנדסיים, וללמוד טענות חדשות מזה. אוקיי, לזהות טענות מתוך זה. את נתקלת בעורכי דין שמגישים חוות דעת בלי להבין מה כתוב בהם? חד משמעית, בטח. אין שאלה בכלל. זה תחום מאוד קשה ומאוד מורכב. ואתה צריך גם לדעת לפעמים, אתה לא יודע הכל כעורך דין, אתה לא עשית תואר בהנדסה. אבל אם אין לך ידע בסיסי מורחב, אוקיי? אתה לא יודע אפילו לשאול את השאלות הנכונות. אוקיי? אז זה במובן הזה. וגם אני יכולה להגיד לך שגם, לא רק טכני והנדסי, גם משפטית. אני גם את זה, אני אתן דוגמה להמחשה. היה על תיק שאני הגשתי אותו, תיק על 12 מיליון שקלים, נגד קבלן ראשי. אני הייתי קבלן משנה. ואז אמרתי לו, תשמע, אתה חייב לי 12 שקלים, ולא שילמת לי על העבודות. הוא אמר לי, תשמעי, יקירתי, בחוזה, יש לנו תניה שנקראת back to back. מה זה אומר? עד שאני לא מקבל את הכסף מהיזם, אני לא משלם לך, אני לא משלם. את חתמת על זה, נכון? אז לא. מה שהוא לא הכיר, אוקיי? וזה אי אפשר להאשים לקוח או מומחה, מה שהוא לא הכיר, זה שבית משפט קבע שגם כשקיימת תניית back to back, רחבה, לא משנה כמה כוללנית היא, אי אפשר לקבל אותה למעט בנסיבות מסוימות. אז לא עולו בכלל הנסיבות והתנאים, ובטח שהוא לא היה מצליח גם להוכיח אותם במקרה הזה, אוקיי? אז למעשה מה שקרה זה שנוהל פה הליך סרק, שבסופו של דבר הלקוח שלו שילם המון הוצאות, ולא קיבלו את הטענה שלו, והתביעה שלנו התקבלה. ויכול להיות שדרך אגב, אם הוא היה מודע להלכה, יכול להיות שקו ההגנה היה אחר, והתוצאה הייתה אחרת. אז גם ברמה המשפטית, יש פה איזשהם הלכות ודברים כאלה, שצריך להכיר גם משפטית וגם טכנית והנדסית. זה הולך ביחד בתחום הזה. טוב, נשמע מעניין וגם מורכב. עכשיו, הזכרנו קודם בדוגמה של הפרויקט, התחלנו שיש יועצים ואדריכלים וספקים וקבלנים וקבלני משנה ומלא מלא מערכות יחסים חוזיות ואחרות. אז בוא נגיד שיש עיכוב בפרויקט, כזה או אחר. איך בכלל יודעים מי אחראי לו? הרי כל אחד יטפול את האשמה על השני, ואין לדבר סוף. זה יכול להגיע לעשרות של גורמים שמאשימים אחד את השני. נכון. מה עושים ברמה הפרקטית? ברמה הפרקטית, תראה, בסופו של דבר, זה מה שנקרא מחקר בדיעבד, אוקיי? זה לאסוף כל מיני פרטים. יש לנו המון מסמכים שחשוב מאוד להכיר אותם בפרויקט. אם זה יומני עבודה, שצריך למלא אותם, וצריך באמת שהם ישקפו בזמן אמת מה היה. צריך, למשל, יש לנו פגישות, בדרך כלל בפרויקטים יש פגישות עבודה שבועיות, ויש פרוטוקולים. יש לנו, הרבה פעמים בפרויקטים מאוד גדולים, מקפידים על לוחות זמנים מעודכנים, שכל שבוע שולחים לוז מעודכן, אוקיי? אז יותר קל להתחקות אחרי זה, אבל לא בכל פרויקט. כמו שאמרתי מקודם, חשיבות התיעוד היא מאוד מאוד גבוהה בעניין הזה, כי באמת זה משהו שאפשר ללמוד בדיעבד, ואם אין לי איזושהי אינדיקציה בפרויקט, מתי קו חשמל חובר, יהיה מאוד קשה להתחקות אחרי זה, אוקיי? אבל יש לנו באמת, יש דרך אגב, זה מטריה שלמה, יש חוות דעת של מומחה לוחות זמנים. ידעת את זה? שיש מומחה לוחות זמנים? זה אני שומע פעם ראשונה. הנה, בבקשה. מומחה לוחות זמנים. לא סתם מהנדס, ממש ככה. אז לפעמים כשאתה הולך להליך, ממונה לך מומחה לוחות זמנים, מומחה מהנדסי, מומחה, דרך אגב, חומרים. אם יש לי למשל ליקוי בחומר, אני טוענת שהבעיה לא הייתה בהתקנה, אלא בחומר האיתום שהתקנתי. אז אני צריכה מומחה פולימרים פתאום. אוקיי? אז יש לנו באמת מגוון של תחומים, וכמו שאמרתי, המומחה מנתח מה בעצם סדר הפעולות שהיה צריך להיות, מה הוא יכול ללמוד, מתי הם בעצם נעשו בפועל, אבל זה באמת התחקות בדיעבד, וזה תחום מרתק מאוד. נשמע ככה? נשמע שזה באמת אוקיינוס שלם? כן. טוב. בשנים האחרונות אנחנו עדים לאירועים קיצוניים, את הקורונה, מלחמות. האם קבלן יכול לטעון שעיכוב בפרויקט נגרם בגלל כוח עליון, ואיך מוגדר כוח עליון? שמע, אני חושבת א' שאתה נוגע בנקודה מאוד מאוד רגישה אצל קבלנים. כי הנושא הזה באמת גורם להרבה תסכול, כי אתה מרגיש, סליחה, זה לא פייר. זה לא פייר, הייתה מלחמה, מה רוצים ממני? הייתה קורונה, מה רוצים ממני? אז אני יכולה להגיד, אני אתן איזשהו
משהו כללי, כי זה באמת משהו שמאוד תלוי נסיבות. אבל באופן כללי, טענה של כוח עליון, או מה שאנחנו קוראים לו טענת הסיכול, זו טענה לא פשוטה. זו טענה שלא קל להוכיח אותה. קודם כל, יש חוזה. החוזה בדרך כלל מגדיר מהו כוח עליון. האם מגפה, האם מלחמה, מבצע, כל דבר אחר, האם הוא נחשב כוח עליון. אז קודם כל, יש לי את החוזה. הדבר השני, זה בעצם, חוץ מזה שיש איזושהי מלחמה, מבצע, או קורונה, או לצורך העניין משהו אחר, צריך לא רק להראות, זה לא סיסמה. אוקיי? זה לא סיסמה כוח עליון. לא מספיק שאתה תצליח להוכיח שאירוע מסוים הוא אירוע עליון, ומה זה אירוע עליון? שהוא בלתי צפוי ולא היה ניתן לצפות אותו, אוקיי? ואני רק אזכיר שבתי המשפט אמרו פעם אחר פעם, שאפילו מלחמה אפשר לצפות אותה. בגזרה שלנו נראה לי די פשוט. כן, אבל בסופו של דבר, גם צריך להוכיח שבאמת זה השפיע. כלומר, באמת לא הבאת עובדים. כלומר, אם אתה תגיד כוח עליון והסתבר שיכולת להביא עובדים, זה לא יעזור לך. אם אתה תגיד כוח עליון והסתבר שאתה לא עשית דברים כדי למנוע את הנזק, זה גם לא יעזור לך. טענה מאוד מורכבת, מאוד קשה, לא בלתי אפשרית, מאוד קשה. כן, אני חושב על כל מיני דברים שהם גבוליים. עכשיו עצרו את רישיונות העבודה לפלסטינים. אוקיי, אז תביא עובדים אחרים, נכון, למשל. נכון. אוקיי, עכשיו עוד פעם יש מלחמה. טוב, מה עכשיו? לא ידעת שיש כל הזמן. זה מאוד מתסכל. אז באמת, לא סתם אמרתי שיש תחושת אי צדק בעניין הזה. כן, זה לשני הצדדים, כי לפעמים גם הצד השני, שרוצה שהצד הראשון יעמוד בלוחות הזמנים. נכון. הצד הראשון מנצל את זה, החתול שלי יתעטש, זה כוח עליון. נכון, ובסוף לא צריך לזכור שבסוף יש אתר בנייה והכל יפה, אבל יש לנו זוג שלקח משכנתה, אוקיי? וצריך לשלם משכנתה במקביל לדירה. אז צריך לאזן בין כל האינטרסים, כלומר, יש פה איזה משהו סמוי שלא נמצא בפרויקט, אבל מושפע מאוד מהפרויקט, אוקיי? ויש לזה השלכות, לכל עיכוב יש לו השלכות לכיסו. כן, את אומרת, מעבר לצדדים שמתדיינים, יש גם צדדים שלישיים, ואולי גם במעגלים רחוקים יותר, שמושפעים מהדבר הזה, וזה מצריך איזונים, כן, מורכב מאוד. מאוד, מאוד מורכב. טוב, אז מה קורה כשיש סכסוך בין יזם לקבלן, אבל הפרויקט עדיין צריך להמשיך, איך מנהלים את הסכסוך בלי לתקוע את הפרויקט? בעיניי זה אחד הדברים הכי חשובים, אוקיי? שצריך לנהל אותם. אני יכולה להגיד לך, סליחה, אני אתן עוד דוגמה, אוקיי? בדיוק לפני חודשיים זכינו בפסק דין נגד מועצה. המועצה החליטה פשוט יום אחד לסגור את הברז ולא לשלם לקבלן. הקבלן המשיך לממן מהכיס שלו במשך 4-5 חודשים את כל הפרויקט, 13 מיליון שקלים. 13 מיליון שקלים, ואני אומר לך בכוכבית גם... איפה הוא דימם את כל זה? בדיוק. ממש ככה, ויש חברות שמסוגלות פשוט לקרוס מהסיפור הזה. עכשיו, אני אומר לך בכוכבית גם, חבל שהוא לא פנה קודם, נכון? כי זה לא היה קורה שזה 6 חודשים, אבל את זה נשים בצד רגע. בסופו של דבר, מה שקרה, זה שהפרויקט, אי אפשר היה להמשיך אותו ככה. אי אפשר היה להמשיך. תוך כדי הפרויקט, אנחנו הגשנו תביעה. ואז בעצם מה שהמועצה המקומית, רשות מקומית, אמרה, זה, סליחה, לפי ההסכם, אגב, לדעת את הוראות ההסכם, לפי ההסכם, גם כשיש מחלוקת כספית, אסור לעצור. וכמעט לא תמצא הסכם קבלני שאין שם את ההוראה הזאת, אוקיי? בית המשפט קיבל את הטענה שלנו, שזה לא, המחלוקת כספית לא הכוונה לסירוב של מזמין לשלם כסף לקבלן. לא הגיוני שקבלן ימשיך לממש עבודות. ואז מה קרה? מה קרה בכל הפרויקט הזה? הפרויקט היה פשוט תקוע במשך 2 וואו. אתה יודע מה זה עושה לפרויקט? הפרויקט לא צריך להמשיך, אלא לתקן בינתיים נזקים, ולגרום לו במיליוני שקלים להחזיר אותו כדי, לפחות ככה הם טוענים, כדי להחזיר אותו למצב שבו יהיה ניתן להמשיך אותו. לא יודע אם במיליוני, אבל כן. ככה הם טענו, מה שנקרא. אבל בכל זאת צריך איזה שהם משאבים מסוימים, ובמקרה הזה זה גם על חשבון הציבור. במקום לנהל את הסכסוך כמו שצריך, חד משמעית. במקום לנהל את הסכסוך כמו שצריך, בזמן אמת, להגיע להבנות, במשך 2 הפרויקט הזה נזנח,
לטובת התושבים על חשבון התושבים. מדהים. אז אני רוצה בעצם, כאילו, ואם אני מתחברת רגע לשאלה שלך, בגלל זה גם כל כך חשוב לא להפוך סכסוך שניתן לפתור אותו בזמן אמת, למשהו שהוא בלתי פתיר עד כדי הגשת התביעה, כי יכול להיות שאפשר לנהל סכסוך, וגם מאוד חשוב להקפיד על הוראות ההסכם. הוראות ההסכם חשוב, תראה, לרוב כשאנחנו מנסחים הסכם קבלני, אנחנו מבינים שמדובר פה מערכת יחסים לטווח ארוך. זה לא כמו שאני קונה ממך פלאפון ובזה זה נגמר, אוקיי? אז מבינים שיש פה איזשהם פרויקט שיכולות להיות בו נסיבות חדשות, יכול להיות בו קורונה, ויכול להתגלות מי תום פתאום כשאני קודחת, כן. אוקיי? אז המטרה של ההסכם זה גם שיכללו בו מנגנונים שיאפשרו בעצם להתמודד בזמן אמת עם דברים בלתי צפויים, כמו למשל הכרעת בורר מהירה. כמו למשל הכרעת מהנדס שאני סומך עליו, או הכרעת המפקח מטעם המזמין. משהו שבעצם יאפשר לפרויקט להימשך, לא ייעצר, וגם אם יש סכסוך כזה או אחר, הוא יידון במקביל, או יידון בצד, או נכון. בסוף, או משהו. ויכול להיות שגם יקבע בין הצדדים שכל צד ישמור על טענותיו, אבל בואו לא נפסיק את הפרויקט. יפה, אז אני מציע שנצא לאתנחתה מוזיקלית קצרה, ונשמע את השיר השני שבחרת, שמיים, בביצוע של יגאל בשן, זכרו לברכה, גם הוא מהיוצרים הגדולים בישראל. משפט אחד מהשיר? יש בו משהו בשיר עצמו, וגם ביגאל בשן, זכרונו לברכה, שכל כך ישראלי, וכל כך משדר אופטימיות, שזה משהו שמאוד מרגש אותי. יאללה. אחרי שהפרויקט מתעכב, ואיך מנהלים מחלוקת בין יזם לקבלן, בלי שהפרויקט כולו ייעצר. אז אורית, אי אפשר לדבר על עולם הבנייה והתשתיות, בלי לדבר גם על מכרזים. חברה קבלנית ניגשת למכרז ומפסידה, איך היא יודעת אם מדובר פשוט בהפסד עסקי שצריך לדעת לקבל, או שיש בה החלטה פגם שמצדיק עתירה לבית המשפט? קודם כל אתה צודק במה שאמרת, לא כל הפסד במכרז אומר שלא בצדק נפסלת או לא בצדק לא קיבלו את ההצעה שלך. בסופו של דבר, אם אתה מרגיש, כלומר אם אתה כחברה מרגיש שהיה איזשהו פגם בהליך, או יש לך חשד שהיה איזשהו פגם בהליך, כלומר לא בזה שחשבו שהוא יותר טוב, אלא באיך שבחרו, אז שווה ללכת לייעוץ משפטי כדי לבדוק את זה, כי בעצם מה שבית משפט בוחן, זה לא מאיזה קבלן יותר טוב. אין לו כלים לעשות את זה, ובית המשפט לא יחליף שיקול דעת של ועדת מכרזים. אלא יבדוק האם היא קיבלה את התהליך, אם התהליך של הבחירה, היה בהתאם להוראות החוק ובהתאם להוראות הפסיקה, כמו למשל ניגוד עניינים, שלא היה שם, או למשל אפליה פסולה, או למשל שנתנו למישהו לתקן טעות שהוא עשה, לצד השני לא נתנו לתקן טעות שהוא עשה. אז זה במובן הזה, אז בעצם שיש, ואז השלב הראשון שלנו שעושים, בעצם לקבל את המסמכים מהוועדת המכרזים, כדי לבחון אם באמת יש איזשהו בסיס לחשד הזה. אז זה הצעד הראשון, ואחר כך יבוא בית המשפט, ויבחן את זה ככל שבכלל דרוש, אבל שוב, במכרזים, דרך אגב, אחד הדברים החשובים זה שאם יש איזושהי תחושה שנפל איזשהו פגם במכרז, לפעול מהר. כי הרבה פעמים השיהוי הוא לבדו יגרום לזה שידחו את העתירה שלך, גם אם אתה צודק. אז חשוב לפעול מהר, אבל בזהירות, כי לא כל עתירה מצדיקה את הגשתה. אוקיי? אוקיי. פרויקט בנייה יכול להימשך שנים, ובדרך המציאות יכולה גם להשתנות. מה קורה שמגלים שהחוזה שנחתם בתחילת הדרך פשוט לא נותן תשובה למה שקורה עכשיו בשטח? מי משלם את המחיר על מה שלא חשבו עליו מראש, והאם על אף זה שאנחנו עוסקים בסכסוכים פורמליים בין חברות שכאילו היו צריכות לקחת הכל בחשבון, מה עושים שהמציאות חזקה יותר מהמילה הכתובה? האם יש לזה פתרונות משפטיים? תראה, כמו שבתשובות הקודמות, קודם כל, החוזה הוא מאוד חשוב פה, אוקיי? מה החוזה קובע? החוזה, מה זה חוזה סך הכל? קובע חלוקת סיכונים וסיכויים, אוקיי? מי מקבל רווח ומי אחראי. זה מה שהוא קובע הסכם. אז מאוד חשוב לראות מה ההסכם קובע בנוגע לסיכונים בלתי צפויים. אני יכולה להגיד לך שהצגתי קבלן שביצע עבודות עבור עירייה באיזשהו פארק ענק. הם רצו לעשות פה פארק חדש, גדול, נוצץ. כל מה שהוא היה צריך לעשות, זה לשתול מאות או אלפי תקלים, בסדר גודל של מיליוני שקלים. עצי דקל בוגרים זה משהו מאוד יקר, אוקיי? אני לא יודעת אם ידעת. לא ידעת.
ראיתי שיש מלא בערבה שאפשר אולי לאסוף. כן, היית יכול לחשוב את זה, אבל לא, מסתבר שמדובר במשהו מאוד מאוד יקר, העבודה והעץ דקל עצמו. ואז, לאט לאט התחילו ליפול התקלים. משהו לא נקלט שם, והם התחילו לאיזה סוג של ריקבון ומוות ממש. וואו. כן. ואז העירייה באה לקבלן, אמרה לו, תקשיב, התקלים שלך ממש לא איכותיים, הזרעים, או מה שזה לא יהיה, לא תקינים, אתה צריך להתקין הכל מחדש, אתה צריך לשתול הכל מחדש. הקבלן, אין לו ברירה, נכון? אז הוא עושה את הכל מחדש על חשבונו, כי זה טעות שלו כביכול, הוא אחראי לספק משהו תקין. אולי משהו בקרקע, אולי משהו אחר. הופה, אלי, אני רואה שאתה מתחיל לחשוב כעורך דין שעוסק בתשתיות ובנייה. אז אכן, בא אלינו, ואז אמרנו, אוקיי, בוא נבדוק. תראה, רגע, אני רק אתספר לפני כן, שהוא שתל פעם שנייה כבר, וגם הפעם השנייה זה נפל, ואז הראייה באה וביקשה ממנו עוד פעם, ואז הוא אמר, זה כבר לא מיליונים, זה כבר עשרות מיליונים, רגע. ואז באמת הוא בא אלינו, אמר, אולי יש פה בעיה בקרקע. שלחנו יועץ קרקע, כן? גם לזה יש מומחה מיוחד, אלי. אז שלחנו מומחה קרקע שעשה את הבדיקות הרלוונטיות, והראה שהייתה שם מזבלה בעבר, והיא נשארה פעילה. עכשיו, אני לא אחראית על הקרקע, הקבלן לא אחראי על הקרקע. העירייה, אגב, עשתה בדיקות קרקע, מסתבר שהן היו לא טובות, אבל בכל מקרה, היא הייתה אמורה לעשות לוודא שאני לא על מזבלה פעילה. אבל בחוזה היה כתוב, כמו המשפט הקבוע, ראיתי, בדקתי, ניתנה לי הזדמנות לבדוק, רציתי, לא... זה ממש רשות. מה קרה בסוף? בסוף בית המשפט לא ממש קיבל את העמדה הזאת, שהם פטורים מכל אחריות, למרות מה שכתוב בהסכם, אבל אני יכולה להגיד לך שזה מאוד מסוכן, ובגלל זה לא צריך לחתום על הסכמים בצורה כלאחר יד כזה, כדי לקבל את העבודה. כי היום הפסיקה והחוק השתנה, ונותנים הרבה משקל ללשון ההסכם. אז אני יכולה להגיד לך שיכול להיות שבאמת הקבלן לא יהיה אחראי לדברים כאלה, שהם באמת ברמה הרעיונית שייכים לאחריות של היזם, אבל היום, אם אתה תחתום על הסכם שכתוב אותו, יכול להיות שבית המשפט יגיד, אתה לקחת על עצמך את הסיכון הזה. אז לא לזלזל בחתימת הסכמים, ולא לחתום עליהם כלאחר יד, בלי לקבל לפני כן לפחות איזשהו ייעוץ כמו שצריך. אוקיי, מה שנקרא גזור ושמור. את מגיעה מעולם הליטיגציה, בשנים האחרונות את גם בוררת ומגשרת. מה היתרון של בוררות או גישור בסכסוכי בנייה ותשתיות? תראה, קודם כל, יש הבדל בין בוררות לגישור, אני אומר על זה מילה אחת. בוררות למעשה זה שאתה לוקח שופט, אוקיי? מחוץ למערכת בית המשפט, חלים עליו הכללים של בתי המשפט בדרך כלל, זה תלוי אמנם בהסכם, אבל לרוב הוא יפעל לפי הדין, הוא יפעל לפי החוק, אוקיי? וגם אתה צריך בעצם להגיש תביעה, הם מגישים כתב הגנה, ויש הכרעה. בגישור זה סיפור לגמרי אחר, כי גישור למעשה, אתה מעצב את הפתרון שלך. כלומר, אם אתה רוצה את מה שאתה ביקשת בכתב התביעה, בסדר, אבל אם אתה רוצה פתרון אחר, גם אפשרי, אוקיי? אתם לא כבולים לשום דבר, אלא להסכמות. מה שמוסכם עליכם מקובל. עכשיו, בעניין הזה, ואז בוררות בעצם יש לה יתרונות וחסרונות מסוימים, זה מאוד תלוי במאזן הכוחות, אז זה משהו מאוד פרטני, זה משהו מאוד תלוי נסיבות. גישור, דרך אגב, זה עוד כלי לפתרון סכסוך. כמו שבית משפט זה כלי לפתרון סכסוך, גם גישור זה כלי לפתרון סכסוך. אני יכולה להגיד לך הייתה באופן באמת חריג, ייצגתי קבוצה של בעלי דירות בבנייני יוקרה, שהייתה להם תביעה של 20 מיליון שקל מול קבלן ויזם, על זה שעשו חיפוי שלא מתאים בכלל לזה שהם גרים בסביבה ימית. הכל נשר? לא הכל נשר, כל הבניין היה נראה כמו חלודה אחת גדולה. אוי. זה מבניין יוקרתי, שיש, ואתה יודע, כל החומרים הכי יקרים שיש, פשוט הכל היה נראה כאילו נבנה לפני 80 שנה. וואו. באמת לא צריך, מה שנקרא, לא צריך חוות דעת מהנדס, כדי לראות שיש שם ליקוי. צריך צילום לכתב התביעה, הנה, תראה. ממש ככה. אבל כשהם הגיעו אליי, התיק הזה כבר התנהל 10 שנים בבית משפט, 10 שנים. וואו. אוקיי? ואז בעצם, כשהם הביאו את התיק אליי אחרי 10 שנים, אמרתי, טוב,
צריך לשים פה גז, זה לא עובד ככה. שמנו גז, בעצם היה חוות דעת של בית משפט שהיה צריך לקבל אותה, אנחנו הפעלנו את כל הכוח כדי לקבל אותה כמה שיותר מהר, והבנתי שצריך לסיים את זה בגישור. כי מה קרה בבית משפט? הסעד שביקשת לפני 10 שנים הוא כבר לא רלוונטי. הוא כבר לא רלוונטי. ועכשיו, אם אתה רוצה לתקן את זה, אתה יודע, אלי, שצריך... מההתחלה. מההתחלה? ומי מרוויח מזה? בנון. כן. נכון? אז בעצם זה היה גם איזשהו פתרון לזה של, אני רוצה פתרון, אני רוצה להשיג, בסוף, המטרה שלי זה להשיג ללקוח הצלחה. ההצלחה זה איזשהו יעד מסוים. היעד הזה, מבחינתי, אפשר להשיג אותו כך או כך, וצריך להחליט את האסטרטגיה הכי טובה, אבל אני כבר אומר לך, שהרבה פעמים גישור, זה לא הדרך המתאימה, צריך להילחם עד הסוף בבית משפט, צריך להיות בריונים וצריך ללכת בכוח, ולפעמים דווקא זה מוביל אותך להסכם פשרה ולגישור. לגמרי, מה שנקרא חנוך לנער על פי דרכו. כל כך נכון, כל כך נכון. אז באווירה הזאת אני מציע שנצא לעוד אתנחתה מוזיקלית עם עוד שיר שאת בחר. וואו. הארץ הזאת, בביצוע של הגדול מכולם, עוזי חיטמן, זכרו לברכה, גם הוא מהיוצרים הגדולים, שהיו לנו משפט אחד למה דווקא השיר הזה. עוזי חיטמן, באמת, הוא פשוט אומן, גם הוא מרגש אותי מאוד, מאוד מראה לי את הישראליות, ואת החיבור לארץ. גם השיר הזה מדבר על החיבור לארץ, גם אני נולדתי לשלום, וגם שירים אחרים שלו מדברים על חיבור. אני מאוד, פשוט באמת הוא מאוד מרגש אותי ברמה הישראלית. יאללה, בוא נשמע אותו. לעבודה נוספת. בעבר הייתי אומרת לך שזה מיתוס. היום אני אומרת לקבלנים, תעשו מה שצריך בחוזה, כדי לקבל את התמורה המגיעה לכם. אז היום לא בטוח. אוקיי, מי שקבלן, תרשמו לכם את ההערה הזאת. זה מה שהיה, זה כנראה לא מה שיהיה. אם הקבלן חתם על חשבון סופי, הוא לעולם לא יוכל לדרוש על כך שקל נוסף. לא תמיד. כלומר, זה מיתוס. אוקיי. כל חריגה מלוח הזמנים היא הפרת חוזה מצד הקבלן. לא. לא כל חריגה היא מהווה הפרת חוזה, ולא כל חריגה מהווה עיכוב בסיום הפרויקט, כמו שראינו. כל מה שלא נכתב ביומן העבודה, כאילו לא קרה. זה יעזור לרשום כל דבר ביומן העבודה, אבל אם לא רשמתם, זה לא כאילו, זה לא קרה. כן, זה רק דקלרטיבי. לגמרי, אבל זה יקשה מאוד להוכיח אחרת. כן. בסכסוך בנייה, מי שיש לו את החוזה הטוב יותר, מנצח. לא, התשובה היא לא. התשובה שחוזה טוב מאוד עוזר ומאוד מסייע. חשוב למלא אחריו, אבל לא רק. אם שני הצדדים ממשיכים לעבוד יחד, למרות המחלוקת, סימן שאף אחד מהם לא יוכל לטעון אחר כך להפרת חוזה. התשובה היא שזה מיתוס, זה יותר מזה, אני מעודדת קבלנים להמשיך ולעבוד, תוך כדי שהם מעלים את הדרישות שלהם ולא מוותרים על זכויות החוזיות שלהם. ערבות בנקאית בפרויקט בנייה אפשר לממש מיד ברגע שיש מחלוקת עם הקבלן. זה לא נכון, וזה פשוט לא נכון. יש תנאים מסוימים, הכל כמובן תלוי בתנאי ההסכם ובתנאי הערבות. ולסיום, מורית, אחרי כמעט 20 שנה שבאמת מלווה סכסוכים בעולם הבנייה והתשתיות, אם יזם או קבלן שמקשיבים לנו עכשיו עומדים מחר לצאת לפרויקט חדש, מה העצה האחת שהיית נותנת להם כדי שהחוזה והשטח לא ייפגשו בסוף בבית המשפט? 3 עצות. חוזה טוב, לא לזלזל בחוזים. דבר שני, לנהל תיעוד כמו שצריך. דבר שלישי, לא להסס לפנות או לעורך דין ולא לחכות שזה יהפוך להיות צרה גדולה. תודה רבה לאורחת שלי היום, עורכת הדין אורית טובים. תודה לך. אני מקווה מאוד שהמאזינים לקחו טיפ כזה או אחר מהשיחה שלנו, וגם אם לקחו תובנה אחת דיינו, נשמח לקבל מכם המאזינים נושאים מתחום המשפט אשר תרצו, שנעסוק בהם בתוכניות הבאות. אנא כתבו לנו לרדיו סול ונשתדל לאתר לבקשות. תודה לעורך התוכנית, עורך הדין עמית לויטן, תודה לטכנאי שלנו שוקי. וכמובן לכל המאזינים שלנו נשתמע בשבוע הבא באותו יום ובאותה שעה, יום שלישי בשעה 4 אחר הצהריים. את השיר האחרון שסוגר את התוכנית, היום אני בחרתי. דיברנו על מה שקורה שהתוכניות פוגשות את המציאות, שהיזם והקבלן כבר לא מסכימים, שהחוזה פרויקט השטח, צריך לדעת איך למצוא את הדרך להמשיך. אז אנחנו נסיים את היום עם מרצדס בנד. מצאתי דרך. תודה שהייתם איתנו בשואלי משפט. נתראה בשבוע הבא ושולם עליכם.